רחבי הודו, ריקשות בצ'נדיצ'וק ושוק בגדים בג'אנפת. ארמון הטאג' מעל באגרה, פילים במצודת אמבר וגמלים ברחובות ג'ייפור שברג'סטן. משם לבומביי עם התנועה הצפופה והשווקים הססגוניים ועם ביקור בלתי נשכח במכבסה הכי מדהימה בעולם. כל זאת ועוד, מסע עולמי בהודו מיד. הודו היא מדינת ענק, ובמסע שלנו נבקר בדלי ובניו דלי, עיר הבירה שבצפון, בג'ייפור שבמדינת רג'סטן, ובבומביי שלחוף האוקיינוס ההודי. לרחוב הזה קוראים צ'נדי צ'וק. צ'נדי פירושו כסף, צ'וק פירושו שוק. הרחוב ההומה הזה, רחוב השוק, נמצא בדלי העתיקה. הטוב ביותר לקחת את הריקשות ליד הרדפורט, ליד המבצר האדום, ולנסוע איתם לחצות את צ'נדי צ'וק לכיוון המסגד הגדול. אל כל השאר פשוט צריך להתמסר. לא יאומן. רעש עובר בטלוויזיה, צבע עובר, תמונה עוברת, אבל ריחות ואווירה, איך את זה אני אסביר לכם, איך? הרחוב הצר הזה שאנחנו נוסעים בו נקרא רחוב הסארי. כאן יש ריכוז גדול של חנויות שמתמחות במכירת בדים לסארי. הרחוב הזה נקרא רחוב החתונה. לא בגלל שמתחתנים כאן, אלא בגלל שכל החנויות והדוכנים לשני הצדדים מתמחים במכירת אביזרים, תלבושות, כובעים, קישוטים שמיועדים לחתונה. לאיבוד, תתמסרו אל הודו, אל הריחות, אל הצבעים, אל הרעש, העמולה, כן, גם אל האבק, גם אל האובך הזה, אל הצפיפות, זה שווה כל דקה. אני מסתובב כאן במה שנקרא המיין בזאר של דלי. הרחוב הזה בקצה הרחוק ממנו אני בא, שם נמצאת תחנת הרכבת של דלי. בהמשך באזור של ארי רמה הרבה גסטהאוסים מאוד פופולריים אצל מטיילי התרמיל הישראלים. ובאמצע כל מה שבין בזאר הופך אותו להיות מיין בזאר, כשמו כן וכן, דוכני מזון, חנויות טקסטיל, ריקשות, כל מה שעולה על דעתכם. כאן מכינים תה, צ'אי. בכל מקום יש צ'אי וואלה, זה בעל המקצוע שמכין את התה. אם רוצים אחד, אומרים איך צ'אי, אם רוצים שניים, כמו בשבילי ובשביל צלמי היקר אשר, אומרים דוד צ'אי. ככה מקבלים את זה. זה הצ'אי, הרתיחו אותו, הסוכר והחלב וקצת תבלינים, הכל כאן בפנים, זה עבר דרך המסננת, זה חם, זה טעים, זה מרווה, וזה עולה שני רופי.
אפילו מטיילי תרמיל יכולים להרשות לעצמם. 20 אגורות, כן? דתיות כאלה ואחרות, כמו זו של מאמיני הרי קרישנה, אין דבר רגיל ויומיומי בהודו. בתהלוכה הזאת נתקלתי בדרך מהמיין בזאר לקונאט פלייס, ולקחתי את הטרמפ של רבע שעה הליכה עם שירה וריקודים. בכיכר העגולה של קונאט פלייס יש הכל, מבנקים ומשרדי ממשלה ועד מרפאים עממיים ומנקי אוזניים. עד היום אינני יודע את חוקי הקריקט, אבל המשחק המוזר הזה, שנמשך כמה ימים, ממגנט אליו את ההודים גם באמצעות טלוויזיות מקולקלות ומכשירי רדיו ישנים. בין כל הדברים שאפשר לעשות כאן בכיכר המרכזית של ניו דלי, זה לקבל טיפול של ניקוי אוזניים. אני לא יודע כמה עמוק זה שם בפנים עכשיו, אני מרגיש שזה בערך פה. זה מה שמוחמד כאן עושה לי. אני שומע כל מיני רעשים חלולים כאלה, שגורמים לי לחשוב אחרת על מה שיש לי בגולגולת. אוקיי, אוקיי. קונאט פלייס יוצא רחוב שקוראים לו ג'אנפאט. בתוך רחוב ג'אנפאט תלכו בין כל דוכני הטקסטיל הרגילים עד שתגיעו לגוג'ראט מרקט. עכשיו כאן כל הנשים הרג'סטניות ואני, והן אלופות ברקמה. קילומטרים מדרום מזרח לדלי נמצאת אגרה, עיר ובה כמיליון תושבים, עיר קטנה במונחים הודיים, מדינה שבה חיים כמעט מיליארד בני אדם. הרבה ישראלים שהיו באגרה מכירים את המסעדה של ג'וני. מקום קטן, שלום, מה העניינים? הכל בסדר, מה איך המקום? על הכיף פאט. במסעדה שלי אוכל מדניב לאללה. מה יש לאכול? אוכל קצלים רוטב וקצלים מתגנים ופיתה עיראקית בדולה, אחד מספיק אחד אנשים. סלט ישראלים, קטן קטן ונקי, אין שישולים, אין בטן. לשתות משהו, לתת בננה, מתניב לאללה. ג'וני, מה? תודה רבה. תודה. אתם, כשאתם באים לאגרה, אחרי הטאג' מעל, המקום השני הכי חשוב באגרה, זה מסעדה של ג'וני. תודה רבה. אבל המקום באגרה, בהי הידיעה, הוא ארמון הטאג' מאהל. כדאי לטפס לאחד הגגות של בתי הערכה או המסעדות המקומיות לתצפית על ארמון השיש הלבן, הטאג' מאהל.
זה שער הכניסה הראשי של בניין הטאג' מעל באגרה. תמיד צפוף פה, אבל היום יום שישי צפוף במיוחד כי הכניסה חופשית. אומרים שהוא היפה ביותר והשלם ביותר מבחינה ארכיטקטונית. זה השיא בבנייה של השושלת המוגהולית, השליטים בהודו. שעה ביממה ומכל זווית בעיר נראה הטאג' אחרת, ותמיד מרשים. אנחנו בדרך לאמבר, מעל העיר ג'ייפור, ואת הדרך נעשה על פיל. ועם הפיל אל אמבר. יורדים מן הפיל בתוך החצר הפנימית של ארמון אמבר. הארמון נבנה במאה ה-16. בימים ההם אמבר הייתה בירת מדינת ג'ייפור, ומכאן העושר והגודל של ארמון המהרג'ה הזה. צ'יפס, לא צ'ילי, לא צ'ילי, לא צ'ילי דן. יש לנו כאן צ'יפס עם צ'ילי וצ'יפס בלי צ'ילי וצ'יפס מבננה עם צ'ילי ובלי צ'ילי ובוטנים וחומוסים. תן לי קצת מים. Special type of carpet here, the mirror hall design from the Amber Palace. Welcome the people of Israel. נוסף על הביקור בארמון עצמו, בחדרים ובאולמות בתוך החומה המקיפה אותו, כדאי לטפס לגג, לתצפית על הכפר אמבר ועל שרידי המצודות והארמונות הנוספים הפזורים סביב. מאמבר, וההמולה הצבעונית והמיוחדת כל כך של רחובות ג'ייפור מתקיפה אותנו מכל הכיוונים. ריקשות, פרות וגמלים. פילים נושאים שלטי פרסומת, ותזמורת חתונה מפרסמת את עצמה בתהלוכת רחוב. אין סוף לטירוף הצבעוני של ג'ייפור. ג'ייפור מכונה העיר הוורודה בגלל הגוון הוורדרד הדמדם של אבן החול ששימשה לבניית ארמונות העיר ובתיה הראשונים. העיר תוכננה ונבנתה בחלק הראשון של המאה ה-18 והייתה עיר מוקפת חומה, וורודה כמובן. מכל אחד משערי העיר אפשר היה להיכנס אל מתחם ארמון העיר, הגרעין של ג'ייפור העתיקה. Thank you.
זהו רק אחד מתוך עשרות מבנים מיוחדים בגן האסטרונומי או במצפה הכוכבים שבג'ייפור. זהו אחד מתוך ארבעה מצפי כוכבים בהודו. המבנה הזה למשל נועד כדי לדעת האם גרמי השמיים הם בחצי כדור הצפוני או הדרומי. הוא נבנה לאחרונה ב-1901 והוא גם משמש כשעון שמש. זה לא שעון שמש, אף שהוא תלוי בשמש כבר הרבה שנים. זה השעון לפיו תוכלו לקבוע תור במספרה. במרחק של 10 דקות הליכה מארמון העיר תוכלו להיכנס אל מבוך סמטאות, שתיב הערב של שווקים, של בעלי מלאכה ושל תזמורות חתונה העושות חזרות אחרונות. על הים הישן של בומביי נקרא השער של הודו. מאז ימי השלטון הבריטי בהודו ועד היום יש בבומביי, יותר מבכל מקום אחר בהודו, ניחוח חזק של אימפריאליזם בריטי. בומביי היא המרכז הכלכלי והמסחרי הגדול והחשוב ביותר בהודו. כאן הבורסה והבנקים הגדולים, כאן מעוז היוזמה החופשית בהודו, כאן הכסף הגדול, וכמו תמיד, כאן גם עוני בהיקף נרחב. היום בהודו שבים אל המקורות ומכנים את העיר מומביי, שמו של כפר הדייגים שממנו צמחה העיר, עוד לפני הגעת הבריטים. הבניין הזה, הבנוי בסגנון קולוניאליסטי בריטי, יש גם שם בריטי, VT, קיצור לויקטוריה טרמינוס, תחנת הרכבת המרכזית של בומביי, עיר שבה חיים כ-15 מיליון בני אדם. ככה נראית מונית בבומביי. כל נהג מונית ששאלתי אותו כמה מוניות כאלה יש בעיר, ענה מיליונים. שמונית בבומביי בנויה מארבעה חלקים: גוף המונית, נהג המונית, המונה של המונית, הצפצפה של המונית. בוא! צפצפה! לא רחוק מגורדי השחקים של מרין דרייב, לחוף האוקיינוס, ניצב המבנה הלבן של קבר חאג'י עלי, המחובר ליבשה בדייק. האתר עצמו אינו מרשים, אבל מוזיאון הקבצנים הפרוס לאורך שביל האבן מושך תשומת לב רבה. פיסות המתכת האלה הן כסף קבצנים שיש לו ערך רק כאן. ערכה של כל פיסת מתכת כזאת הוא עשירית או מאית של רופי הודי אחד. במונחים שלנו, הערך אפסי. שוק המזון הגדול ביותר בבומביי. יש כאן ירקות ופירות ושוק דגים ושוק בשר וחיות מחמד, לא למאכל, וגם תבלינים.
קרופורד הוא ככל הנראה אחד המקומות האחרונים בעולם שבהם בניית ארגזי עץ היא עדיין מקצוע נדרש, והתנועה בכבישים קצת, אבל רק קצת פחות צפופה. עכשיו אפשר לחגוג ובגדול. החתן כבר על הסוס, תהלוכת החתונה רוקדת. מזל טוב, הודו.